איך מגיעים לאולם 6? קודם כל נכנסים בכניסה הראשית לבריכה. אחרי שנכנסתם, אתם עולים במעלה המדרגות עד למעלה. אחרי שעליתם במדרגות, אתם ממשיכים בשביל שהבריכה האולימפית ממינכם. בקצה השביל יש שיפוע שעולה לבריכה העליונה. ממשיכים בשביל. בקצה השביל, כניסה לבריכה העליונה. נכנסתם לבריכה העליונה, למעשה אתם חוצים עד צד שני. בקצה הבריכה נכנסים למסדרון, ואיך שאתם נכנסים אליו אתם פונים שמאלה לכיוון המלתחות. אחרי שפניתם שמאלה, אתם נכנסים לשביל, אתם לא נכנסים בכניסה הראשונה, אלא בכניסה השנייה השמאלית. פה אתם פונים שמאלה, זה לכיוון המלתחות גברים. ואז בכיוון המלתחות גברים אתם תראו גרם מדרגות שעולה ישירות לאולם 7.